יונתן שלי, כתבה ריקי זקן. יונתן שלי, גיבור, אתה לי קרן אור. יונתן שלי, המיוחד, יש לך חיוך שאין לאף אחד. אל יום יפה, יונתן צועד, קורץ לעץ, יד לשמש, לוחץ. אומר שלום לפרחים, יונתן שר עם ציפורים, רץ במעגלים, מנסה לגעת בשחקים. יונתן שלי שמח, נמלים ומנתח, ביום זורח, לחבק ולא שוכח. נושק לי על המצח, פרפר אליי שולח, שינגן לי צלילים, שיהיה לי נעים. יונתן שלי גיבור, אתה לי קרן אור. יונתן שלי המיוחד, יש לך חיוך שאין לאף אחד. על ידו השמאלית מטיילת חיפושית, בידו הימנית לוטף לקלני. אל יום יפה, יונתן צועד.